בוקר טוב. אנחנו נתחיל את הפאנל. אנחנו קודם כל נתחיל להציג את עצמנו. שמי דוקטור אבי ברכר, אני עצמי רופא ילדים ורופא שעוסק בהתפתחות הילד. אני עצמי גם כן משפחה חד-הורית שעבר את התהליך כאן לפני כ5 שנים במסגרת כנס משפחות הקשת. התחיל לעלות בי המחשבה על נושא של פונדקאות, והיום אני סוגר מעגל בתור מי שגם מנחה את הפאנל הזה, ואני עברתי תהליך פונדקאות בארצות הברית. אז אנחנו נעשה סבב היכרות קצר. בוקר טוב, שמי דוקטור רוני חן, אני רופא נשים. מתעסק קצת בפריון, כמובן לא בפונדקאות, כי אין פונדקאות פה בארץ למשפחות גאות. יש לי 2 בנות, בדרך הרגילה והטבעית, לא רחמנא ליצלן, לא בפונדקאות. זהו, מתעסק בעיקר ברפואת נשים ופריון. Yeah, I am Dr. Bruce Shapiro. I'm from Las Vegas. I'm a professor at the medical school there and also have a private practice, and we do a lot of in vitro fertilization, a lot of surrogacy cases, and are very interested and active in the field. We've been doing this for a very long period of time. I've been in Las Vegas since 1988, so we're going on our 27th year. Hi, my name is Danielle. I am co-owner of Surrogacy Beyond Borders. We do surrogacy and egg donation in the US as well as in Mexico. So we work with top clinics in both places. We're based out of San Diego and we have offices in Cancun and Tabasco. שלום לכולם. שמי דורון, אני המנכ"ל בעלים של תמוז. אנחנו פעילים כבר הרבה שנים. ספציפית באתי לייצג פה את נפאל, שזה מרכז הפעילות הנוכחי שלנו. נפאל נפתחה, התחילה פעילות בנפאל לפני שנה ומשהו. אנחנו ספציפית התחלנו את הפעילות בנפאל ביולי. עד היום נולדו בנפאל זוגות ישראלים סדר גודל של 30, אם אני לא טועה, לידות. יש בקנה, אני בסך הכל עוד כרגע בסביבות למעלה מ100 הריונות, מתוכם 65 הריונות שאנחנו מריצים, ועוד בערך 40, כך שמעתי, הריונות שמורצים על ידי חברות אחרות. תהליך הפונדקאות הוא תהליך מורכב, הוא תהליך בראש ובראשונה רפואי, אבל גם מאוד מערב רגשות, תהליך פסיכולוגי, סוציאלי, כרוך בהיבטים כלכליים, משפטיים ותרבותיים דתיים, ואנחנו כאמור מתמקדים היום בהיבט הרפואי. אז אני חילקתי את תהליך הפונדקאות למעין 6 שלבים, ואנחנו ככה נקדיש כמה דקות לגבי כל אחד מהנקודות הבאות. עוד לציין לגבי פונדקאות, אז הפונדקאות הראשונה היא בסיפור שרה, אימנו, אישה נושאת עובר מזרע וביצית אחרים, ואז אין את המטען הגנטי. בדרך כלל כשזוגות ישראלים עוברים הליכי פונדקאות בנפאל, בדיקות הזרע נערכות כבר בארץ, עושים אותם באחד מבתי החולים המובילים, בתל השומר או באיכילוב או באחת המעבדות המובילות שיש בהם מחלקות לבדיקות זרע. הבדיקות האלה בדרך כלל נעשות במקביל להקפאת הזרע עצמו, זאת אומרת ברגע שנותנים את הזרע גם נערכת הבדיקה, ובאותו זמן מקפיאים את הזרע, ולאחר מכן בהנחה שהכל תקין מעבירים את הבדיקות, מעבירים את הזרע, מטיסים אותו לנפאל. הבדיקות האלה הן בעצם תנאי למתן הזרע, זאת אומרת לפני שנותנים את הזרע צריכים לבוא עם הבדיקות למחלות הזיהומיות ולהראות שהבן אדם הוא לא נשא של אחד מהמחלות. יש אפשרות למי שהוא כן נשא של HIV בעיקר לעבור שטיפת זרע, ועושים את זה פה בכמה מקומות בישראל, בעיקר בהדסה. עושים שטיפת זרע, ואז את הזרע השטוף ובדוק ניתן להשתמש בו גם בהליכי פונדקאות. Daniela, can you tell us a little bit about the medical test that we as
parents we have to go through once we want to do this process of surrogacy? So in Mexico, you're looking at the same sort of testing that you can find in the U.S. They have the same standards with most of the clinics. It depends on which agency you're working with and which clinic that agency has access to. But the top quality clinics in Mexico that you want to do your research on and look at, they're going to use the same standards that the U.S. is using. So that's really what you want to look for. U.S. standards, if the clinics in Mexico have the same thing, that's an indication that the clinic is top quality. Well, in the United States, my state is Nevada. The law protects you. It's a very highly regulated environment. So the government comes and inspects our laboratories. We have to report to the laboratories. They know exactly what our pregnancy rates are. Everyone knows what our pregnancy rates are. The process is very streamlined. We've been doing it for a long time. It requires one visit to the United States. And what we do is we get the sperm sample, we get blood tests, and then you can go home. We have the sperm frozen, so it's available for the process. The surrogates are pretty open. You get a chance to meet the surrogate, to know the surrogate, as much or as little as you would like. The donors are anonymous donors. And all the contracts that you have with all of the parties have the full force and effect of the law of the United States. So they are very good at protecting both you, the surrogate, and the donors. So again, it's a very highly regulated environment where quality control is also assured. אז מספר שאלות שנרצה להפנות לכולכם, זה קודם כל כיצד נבחרות הנשים שמבקשות להיות פונדקאיות, איזה מידע חיוני לנו לקבל אודות הפונדקאית, שם שגיאה ומה הקריטריונים החשובים שעליהם כדאי לחשוב בזמן שאנחנו בוחרים פונדקאית, ומה מידת הקשר עם הפונדקאית במהלך התהליך ולאחריו. אז נתחיל עם דניאל. All right, so again, this goes back to what agencies you're working with, what clinics you're working with, what sort of standards are set in place. So again, the top quality clinics that you're going to be looking at in Mexico are the ones that are doing things just as you would in the U.S. So we've actually had U.S. physicians from some of the top clinics travel to Mexico, meet with the doctors at some of the clinics, and verify that they're doing the same things that we're doing in the U.S. So that includes all of the screenings, the psychological evaluations, all of the ultrasounds, blood work. Everything is supposed to be done very similar to the U.S. So that's really what you want to be looking for if you are looking at Mexico as an option. There are some clinics that will cut corners, but again, just make sure that they're doing things exactly as you see in the U.S., and that's an indication of a high-quality clinic. As far as surrogates and the relationship, I know I heard on one of the panels yesterday that the relationship with your surrogate, a lot of you are going to find that that's going to be an important thing to look for. Goes back to the agency, how much access you have. You should be able to have a very transparent process with your surrogate. There are things, everyone can get on Skype. You should have access to Skype with your surrogate, to see all of the ultrasounds, to be able to know what's going on at the appointments. Every single time your surrogate goes in for an appointment, you should be getting a detailed report with the signature of the doctor who's treating her. Everything that you should expect in the U.S., again, that's what you should expect from Mexico. To get the surrogate, we usually in the United States, you work with an agency. The surrogates, once you have chosen them, they are women who have had children before, so they've proven, and you can have whatever relationship with them that you and they choose to have. We evaluate each surrogate to make sure that the uterine environment is as ideal as possible to make the pregnancy work. So we do a lot of testing on them. They also get psychological testing as well, medical testing that we do, blood tests, ultrasounds, and all those things that we need
to ensure that they're going to give the greatest possibility of pregnancy success to you. And again, we have to follow many regulations in the United States as far as their medical care is concerned. And again, it's a highly regulated environment. אני יודע שמדובר הרבה בכנס הזה שהוא מפוקס מאוד על ארצות הברית, מדובר הרבה על החשיבות של הקשר עם הפונדקאית וכולי. בנפאל זה שונה, הדברים שונים, ואני אסביר איך זה עובד. הפונדקאיות בנפאל כרגע מגויסות בכלל בהודו, זה בגלל שההסדר החוקי בנפאל מחייב שכל הצדדים להסכם יהיו לא נפאלים. זאת אומרת, גם אתם, ההורים המיועדים, וגם הפונדקאיות אסור שיהיו נפאלים, ולכן הפונדקאיות מגויסות בהודו. הן עוברות סדרת בדיקות מאוד מבחינה לאב טסט וכולי, בסך הכל זהה, אני חושב שזה מאוד דומה בכל מקום בעולם. כולן עוברות את סדרת הבדיקות האלה, הן כולן אחרי אימהות לילדים, הן כולן בגילאים מתאימים. בדרך כלל, באופן כללי, דווקא הפונדקאית הנפאלית, ואני עושה פה הכללה עכשיו, תסלחו לי גסה, כשאני עושה איזושהי השוואה בין פונדקאית אמריקאית לפונדקאית נפאלית, אז בגדול הפונדקאית הנפאלית תהיה בממוצע לדעתי 5 עד 7 שנים צעירה יותר מהפונדקאית הממוצעת האמריקאית. היא תהיה בסביבות 50 קילו רזה יותר או קטנה יותר מאשר הפונדקאית האמריקאית. גם כאשר מסתכלים על המזון שלהם, אז התזונה של הפונדקאיות בהודו ונפאל היא הרבה יותר בריאה מהתזונה הממוצעת של פונדקאיות בארצות הברית, וכולנו מכירים את בעיית המזון בארצות הברית. מצד שני, בארצות הברית הפונדקאית, הקשר של הפונדקאית או ה-involvement שלה בתהליך הוא הרבה יותר גדול. במידה מסוימת נדמה לי שבהקשר הזה ההבדל הוא שבארצות הברית ברגע שהם נכנסים להיריון, אז התקשורת העיקרית של ההיריון שלכם היא מול הפונדקאית. האג'נסי נמצא שם באיזשהו מקום ברקע ונמצא שם כדי לפתור בעיות, אבל אם משהו יקרה לפונדקאית, סביר להניח או משהו יתרחש בהיריון, סביר להניח שהבן אדם הראשון שהפונדקאית תפנה אליו יהיה אתם, עוד לפני שהיא תפנה בהכרח לאג'נסי, בהנחה שהקשר ביניכם הוא טוב, כי זה אחרי הכל ההיריון שלכם ביחד איתה. בנפאל לעומת זאת הקשר אפקטיבלי לא קיים. זאת אומרת, אני לא הולך לצייר פה איזשהו ציור של אפשר, זה נכון שיהיה סקייפ, ואם מישהו מאוד רוצה הוא יכול לבוא לבקר ויכול להיפגש אבל הפערי תרבות הם כל כך גדולים שלא נוצר באמת קשר. אין באמת קשר בין ההורים. יש כאלה שמגיעים לשם לבקר ומבקשים לראות תמונות וכולי, אבל זה ברמה הזו, ובעצם כל התקשורת וכל הדיווחים על ההתפתחות של ההיריון הם הרבה פחות רגשיים והרבה יותר מדעיים. זאת אומרת, הם מקבלים את כל הבדיקות, הם מקבלים דיווחים בעצם מהמרפאה שעוקבת אחרי ההיריון. צריך לציין גם שמבחינת אני לא יודע אם זה, לא בטוח שזאת השאלה, אבל מבחינת המרפאה בנפאל אתה בדרך כלל נמצאים עם מרפאה ספציפית אחת שנבחרה בקפידה. זה כמובן שבממוצע רמת הרפואה האמריקאית תהיה טובה יותר מרמת הרפואה הנפאלית, אם אתה מסתכל על ממוצע ארצי. אבל בנפאל אנחנו עובדים עם מרפאה ספציפית שנבחרה בקפידה, ואנחנו מכירים את הרופאים ובקשר רציף איתם. לעומת בארצות הברית, אחרי שבוע 12 בעצם כל פונדקאית עוברת לביתה באופן כללי, ומעקב ההיריון נעשה על ידי הרופא האישי שלה, שהוא בממוצע כנראה טוב, אבל המידע שלנו עליו מראש הוא פחות מקיף. מניתי על הכל. אני רוצה להגיד מילה על בחירת הפונדקאית. שוב, אנחנו עושים פה השוואה, אז בארצות הברית באמת חלק גדול מהתהליך הוא תהליך מהפרי תהליך, זה תהליך של בחירת הפונדקאית והשיחה איתה והחוזה מולה, וזה לוקח מספר חודשים של תהליך שמתבצע בין הזוג לבין ההורים.
בנפאל, אפקטיבלי, אין בחירת פונדקאית. באמת מכינים, בדרך כלל יש שם מספר פונדקאיות שמוכנות למספר מקביל של אנשים, וכיוון שאין אחרי זה באמת קשר עם הפונדקאית וכולי, כל הפונדקאיות שמגיעות הן פונדקאיות שעברו את הסינון ושהן מוכנות, והלכה למעשה אם ניתן לכם פרופיל א' או פרופיל ב', אתם לא באמת תדעו, אין באמת פרמטרים מי יותר נחמדה אליכם או מי אולי יותר מתאימה, ואם אין דרישה של ממש של ההורים, אז הבחירה היא כמעט אקראית שם, זאת אומרת היא נעשית ממש בסמוך להחזרה בהתאם למוכנות הרפואית של הפונדקאית והסייקל של התורמות. מה שלפעמים גורם לדברים לקרות טיפה יותר מהר, זאת אומרת בארצות הברית אתם יכולים להגיע למצב שהפונדקאית הרירית שלה לא התאבטה טוב ואנחנו צריכים לבטל את הסייקל ולחכות. בנפאל בדרך כלל יהיו כמה פונדקאיות והדברים האלה פחות סביר להניח שיקרו. בכלל כל התהליך של הבחירה של הפונדקאית וכולי וגורם לכך התהליכים בנפאל הם הרבה יותר מהירים, זאת אומרת מדובר על חתמתם היום, אתם יכולים תוך חודש וחצי כבר להיות אחרי החזרת העוברים, בעוד שבארצות הברית זה לוקח מספר חודשים לא קטן. אז בנפאל אי אפשר לבחור פונדקאית, אבל כשכן אפשר לבחור פונדקאית, אז האם יש איזשהו גיל רצוי? לא אמרתי שאי אפשר, אפשר. אם הזוג מתעקש הוא יכול לבחור את הפונדקאית, אבל בעיקרון זה לא קורה. אני דווקא לא רוצה לייצג שום צד, אני פה בארץ אנחנו לא עושים פונדקאות להורות אחרת, אז אני דווקא כן רוצה להתייחס לחשיבות של מי הפונדקאית. כולם אומרים לכם שיהיו לה 2 ילדים או שיהיו לה ילדים או שהיא ירתה בעבר, ויש לזה חשיבות רבה. אחד הדברים זה שאנחנו לא רוצים להגיע אליהם זה לידות מוקדמות, כי ללדת פג בשבוע 32 יש לזה את ההשלכות של זה לאורך כל החיים, וזאת המטרה העיקרית, לדעת שהאישה הזאת חוותה הריון, הצליחה איתו, לא היו סיבוכים של דברים פשוטים כמו צירים מוקדמים, לידות מוקדמות, ועד פרה-אקלמסיה ורעלת הריון ודברים כאלה שיכולים להוות חשיבות מאוד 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 גדולה בבחירות של פונדקאיות. עצם ההיריון עצמו מהווה איזשהו סמן ואיזשהו הערכה שהאישה הזאת יכולה לשאת הריון ברחמה, וזו חשיבות מאוד מאוד גדולה. דבר שני זה גם הגיל. אני לא אומר שגיל מבוגר לא יכול להוות, אנחנו רואים היום נשים שיולדות וזה בעצם לא ילדים שלהם, זה הרי תרומת ביצית בגיל 53 ו-60 ו-58, ואנחנו רואים את זה שהן יכולות לשאת ברחמן, אבל ככל שאנחנו עולים עם הגיל יש סיבוכים לנשים כמו שרירנים ומחיצות וכל מיני דברים שיכולים לסבך את ההיריון, כי כל המחלות הרקע שיש של אנשים מסבכות יותר את ההיריון, ולכן הגיל הוא כן קומפוננט מאוד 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 חשוב. נאמר פה על עלייה במשקל או משקל עודף, אני מאמין שזה אחד הקריטריונים שיגבילו את הפונדקאות. אם מורביד אובס, אישה במשקל של 140 קילו, לא ייתנו לה להיות פונדקאית, אלא זה יהווה מחסום בפניה. אז לכן החשיבות היא כן גדולה, לדעת שהרחם עצמו עבר איזשהו ניסיון מסוים, שהאישה עצמה אין לה מבנה רחם שהוא לא תקין כמו רחם דו-קרני או רחם חד-קרני או כל מיני דברים כאלה, ולכן יש חשיבות לגילה, בריאותה והיכולת שלה להירות. אני אגיד רק באמת אחד הדברים שכל אחד גם צריך לחשוב עם עצמו, האם הוא היה כן רוצה שיהיה קשר או לא קשר עם הפונדקאית. אני יכול להעיד על עצמי שאנחנו, יש לי ילדה בת 3, עד היום אנחנו עדיין בקשר עם הפונדקאית ומתוך בחירה, וזה מתאפשר וזה טוב, אבל שוב, יש כאלה שמעדיפים באמת שלא יהיה שום קשר, אז זה משהו מאוד מאוד אישי. נעבור קצת, אז אנחנו עוברים עכשיו לדבר על תורמת הביצית. אז מה שהיינו רוצים לשאול את כל אחד מכם זה מאיזה מאגר של תורמות ביציות משתמשים, נעזרים, ומה הפרופיל שידוע לגבי כל תורמת ביצית, האם היא אנונימית או לא,
מה החשיבות על המידע לגבי תרומות בעבר שלה, והאם הייתה גם לידת חי כתוצאה מתרומת הביצית שלה, מה הקריטריונים שהייתם ממליצים לבחור תורמת ביצית, והאם בכלל צריך לבצע איזושהי בדיקות גנטיות לתורמת הביצית, ואם כן סדר גודל של עלויות. Thank you. In the United States, we evaluate the egg donors very carefully. Their age is most often in the 20s, with an average age probably of around 24, 25. This is a peak fertility in women. As you all know, in women, they are born with a finite number of eggs, and the number and the quality of the eggs declines with age. We start seeing that first evidence of decline a little bit at about age 28. By age 32, there's a significant amount of decline, so much so that we don't like to have our egg donors over the age of 32 years old, and the majority of them in the 20s. Well, for an egg donor, we really want a donor that is healthy, so in every way. So what they do is they get a complete physical examination and blood tests, and we count the number of eggs that they have. The larger the number of eggs that a woman has, the greater the likelihood that the process is going to work. We typically use one egg donor for each couple, and we can take the eggs and then we can do genetic testing on the embryos if we wish to find out if they're male or female. We can do genetic testing on the woman before the process even begins, which we usually do. We test for over 100 genetic abnormalities that they potentially could carry. We do this for each and every donor. Each and every donor gets infectious disease screens that are sent to an FDA certified laboratory in the United States to make sure they don't carry any infectious disease that could be transmitted to either the baby or to the gestational carrier. They get extensive psychological testing with a PhD psychologist to make sure that they don't have any psychological problems that could potentially be passed on to the baby through the genetics. And also, we want to make sure that they're capable of following directions and that they really want to do this for our intended parents. We have them meet with a genetics counselor who investigates their family history to make sure that in their family history there isn't some type of genetic problem that might not be screened in the over 100 genetic tests that we do on them, just to make sure, again, that they don't have any genetic problems that could be passed on to the infant. We also do drug screens on them. These women are very unlikely to use drugs, but we want to make absolutely certain that that is the case. So every single one of them gets drug screening to make sure that they have not used any drugs in the past that we can detect. So again, it's a very highly regulated environment, and we do a very systematic and thorough evaluation of each and every donor to make sure that they're going to have a process that results in a baby for you that is going to have the very best chance of being a successful delivery with a healthy infant. אוקיי, בנפאל תורמות הביציות יכולות להגיע מכל מיני מאגרים. מרבית הישראלים, זה משתנה בין הסוכנויות השונות. אז אני אדבר כרגע ברשותכם על הסוכנות שלנו, אבל אני מניח שזה מאוד דומה גם אצל האחרים. מרבית הישראלים בוחרים ממאגר התורמות שלנו בדרום אפריקה. אנחנו מגייסים תורמות
מדרום אפריקה. הסיבה היא, וזה משהו שלא הייתי אומר בפאנל בארצות הברית, אבל בישראל אפשר להגיד את זה, הסיבה היא שמרבית הישראלים מעדיפים שהתורמת תהיה דומה להם, והתורמות הדרום אפריקאיות הן מבקראונד אירופאי, זאת אומרת הגיעו מסקנדינביה וכולי. הפרופילים, כל הורה מקבל פרופיל מאוד מפורט לגבי התורמת. התהליך, בתור מי שעבר תהליך בארצות הברית, והתהליך הוא מאוד מאוד באמת במקרה הזה דומה למה שעוברים בארצות הברית. זאת אומרת, תורמת עוברת את סדרה ארוכה של בדיקות דם, ובדיקות למחלות זיהומיות, ותשאול גנטי לגבי מחלות במשפחה, ועוברת אבחון פסיכולוגי. בנוסף אנחנו ממליצים, וזה משהו שלישראלים מאוד חשוב בדרך כלל, אנחנו ממליצים לזוגות הישראלים ללכת ולעבור בדיקות למחלות גנטיות. הולכים ליועץ גנטי פה בקופת חולים ועושים אחר כך בדיקה ובודקים את כל המחלות הגנטיות. בעצם באים ליועץ גנטי, אומרים שלום, קוראים לי XYZ, אני או X, הרקע שלי, אמא שלי מפולניה ואבא שלי ממרוקו, whatever, ואני הולך לעשות תרומה עם תורמת לבנה ממוצא אירופאי שאינה יהודייה. חשוב לציין שאינה יהודייה כי גם ליהדות יש משמעות. פשוט ליהודים אשכנזים יש מלא מחלות, וברגע שאתה אומר שהיא לא יהודייה אז חלק גדול מהמחלות יורד מהפאנל. היועץ הגנטי ימליץ לכם לאיזה בדיקות אתם צריכים ללכת, אתם תעשו את הבדיקות, ובמידה תימצאו נשאים לאחת מהמחלות, נעביר גם את התורמת את אותה בדיקה, כדי לוודא שאין שני צדדים שנושאים את אותה מחלה. כמובן שאם חס וחלילה המצב הוא כזה, אז מחליפים תורמת. בנוסף, התורמות עוברות בדיקת X שביר, שזה גם אחת מהבדיקות המאוד בישראל פשוט, בעולם לא בהכרח כולם רצים לעשות X שביר, אני מדבר גם על זוגות רגילים, בישראל לכולם מאוד חשוב ה-X שביר, היוצרים הגנטיים פה מיד שולחים ל-X שביר, ולכן אנחנו באופן, וזה מחלה שמגלים רק אצל האישה, ולכן אנחנו שולחים את התורמת באופן אוטומטי לבדיקה ל-X שביר. הקריטריונים הם דומים, אכן הגיל, אם יש היסטוריה תרומתית שלה, אז זה מאוד יכול לסייע, ובכל מקרה המידע הזה יינתן לכם. זאת אומרת, אני יכול להגיד לכם אם היא תרמה בעבר, ואם כן כמה ביציות נשאבו לה, כמה מתוכם הופרו, והאם נוצר או לא נוצר הריון. נראה לי שעברתי על כל השאלות. לגבי אנונימיות או לא אנונימית, בעיקרון התרומות מתחילות בהגדרה הן אנונימיות. אנונימיות הכוונה שלא מקבלים פרטים מזהים על התורמת. הם כמובן מקבלים מידע מלא ותמונות וגם עדכניות וכולי, אבל לא את השם שלה ולא את פרטי התקשרות אליה. במידה וחשוב להורים כן לייצר קשר עם התורמת, אנחנו תמיד נכונים לפנות לתורמת, וברוב המקרים, למרות שהגיוס הוא אנונימי, ברוב המקרים התורמות מאשרות את ההתקשרות, ואז אין שום בעיה לייצר שיחת סקייפ או אימיילים, וכל זוג הורים מחליט איך מתאים לו. דיברת קודם על הקשר שלך עם הפונדקאית, לי יש לנו גם קשר מסוים עם הפונדקאית, אבל יש לי קשר מאוד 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 הדוק לתורמת הביציות שלנו דווקא. זאת אומרת, אנחנו ברמה של נפגשים לפחות פעם בשנה, ושומרים על קשר מאוד מאוד חם עם תורמת הביציות. All right, so I feel like I sound like a broken record player saying it's exactly how they do it in the US, but I'm going to say it again. So there's a couple of different things that can come into play when you're talking about a donor and working with Mexico. Mexico will accept embryos that were created in the US, so you can do it that way. So obviously you're getting the US standards and having to go through all of the testing and everything is exactly how they do it in the US, obviously, because it's created in the US. So they can be shipped that way, and then the clinic would only be dealing with the transfer aspect. The other thing that can happen is you can work entirely with a clinic in Mexico. Again, we've had US physicians fly down to the clinics and verify that they're doing things exactly the same as
as we're doing in the US. So you're looking at all of the factors that we've discussed here: age, genetic testing, STD screening, all of the same stuff that you'd be looking at, a psychological evaluation. So you really just need to make sure that the clinic that you're working with is following the same standards that the US does. What I do want to talk about a little bit, because I know that several people were discussing relationships with donors. Some people do want to have a relationship with their donor and they don't want an anonymous donation. And what I have seen in Mexico is that a lot of the donors that are from Mexico, they are much more willing and open to have a relationship. So we've actually seen couples, fly down to Mexico and sit and have lunch with their donor. They see a profile, go through everything, decide this is the woman that I want to choose as my donor, and I want to meet her in person. And so that's how they kind of form their decision. After meeting with her, having a relationship, they're very open, from what I've seen, to carrying on a relationship as much as you want. So that is something that I've seen that's a little bit different. So if that's a factor for you and you do want to have access, you want your child to maybe one day be able to talk to the donor, that is something that you can kind of look at. For whatever reason, in Mexico, that just seems to be something that they're more open to. אני רוצה רק להגיב לגבי הבדיקות הגנטיות, שהן מאוד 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 חשובות. נכון שהייעוץ הגנטי באמת ייתן לנו על פי מוצא שלנו ועל פי ההורים שלנו, אבל אם אנחנו קצת יודעים מה קורה בעולם, ההורים שלנו לפעמים הם לא ממש ההורים שלנו, התורמת או הפונדקאית או מי שזה לא יהיה, גם כן לא בדיוק יודעים את הרקע. זאת אומרת שיכולים להיות גנים יהודיים, כאילו שהם לפעמים יותר בעייתיים מבחינה גנטית לנו, שיתערבבו ויציפו איזושהי מחלה. לכן אני ממליץ לכל אחד מכם שהולך לתהליך של פונדקאות לעשות את הבירור הגנטי המקיף ביותר, באמת לעשות אותו כמה שיותר בכדי למנוע אחר כך תוך כדי ההיריון גילוי של כל מיני מחלות שידרשו לפעמים הפסקת הריון. של הבני הזוג שהולכים לתהליך הפריון. כן, אתם תעשו את הבירור הגנטי המקסימלי שאתם יכולים לפני תחילת התהליך, כך שיוכלו לאתר את התורמת שאינה נשאית לאותו אפילו פיפס הכי קטן שאצלכם קיים בגנום שלכם. תהליך שגם אם הוא נעשה דרך הקופה הוא פרטי, הוא משלמים עליו כסף. ככל שאתה מגדיל את הבירור הוא עולה טיפה יותר יקר, אבל כמו בכל דבר גם בזה יש קנה 4 קבל 7, כל מיני מבצעים ודברים כאלה, תלכו על זה. אבל אני רק צריך לציין שבסופו של דבר הבירור הגנטי הוא אינסופי. אם אתה רוצה להיות, אתה יכול לבוא להגיד בואו תמפו לי את כל הגנים, אתה לא מתכוון לזה. גנים של כולם, אבל לבירור למחלות, לכל המחלות הקיימות ושיודעים, וכל יום יודעים עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים, אני ממליץ כן לעשות את זה. מה לגבי תורמת הביצית מבחינת, האם יש חשיבות למידע שתורמת הביצית גם כן נוצר כבר עובר חי, כלומר שהייתה לידה, ומה המשמעות של כמות הביציות, אם יש הרבה או מעט, האם יש לזה השלכות לגבי מידת ההצלחה? אני קצת פחות חושב שאם שעברו ממנה 4 ביציות או 20 ביציות זה משנה משהו, כי זה רק מספר העוברים שעשויים להתפתח כאן. אני חושב שאין ספק שמספר הביציות הוא תגובה גם של הפוריות של האישה וגם של הטיפול, כי אני יכול להגדיל את הטיפול ולתת מינונים גבוהים יותר בשביל לייצר יותר ביציות. אז אני לא קונה את זה כשמספר הביציות הוא הדבר הכי חשוב. מה שאני כן חושב שחשוב זה מבחינה גנטית, הגיל שלה. כמו שנאמר כאן קודם, מספר הביציות של נשים נקבע במקסימום בשבוע 20 להיותה עוברה. מאותו רגע מספר הביציות הולך ויורד. גם המספר שלהם וגם האיכות שלהם הולכת ויורדת, ולכן חשיבות הגיל של התורמת במבנים תקינים של גרעין הביצית, כלומר הביצית תהיה פוריה יותר ותקינה כאשר הגיל הוא יותר נמוך, ככל שהגיל יותר נמוך. אני רק אוסיף שיש גם בדיקות ספציפיות למעט הגיל, כמו בדיקות לרזרבה שחלתית וכאלה. לא, בסדר, שהן נותנות אינדיקציה. לא, זה בדיקות... מעניין אותם לגבי הצלחת ההיריון. למה? כי
לא, אם יש לה AMH מתחת ל-0.25, היא לא לא, AMH מתחת ל-0.25, היא צריכה להיפסל. It's very clear right now that the number of eggs that a donor has is not necessarily related to their quality. The women that have the large number of eggs generally tend to have a larger number of very good quality eggs as well. It really doesn't change the genetics specifically in the eggs based on the number of eggs that they have. But I just wanted to reiterate that it's very important to match the genetic profiles of the donor to the fathers as well to make sure that there isn't any common gene that could be passed on to the infant. Oftentimes, if we know about that gene, we can do pre-implantation genetic diagnosis, and we can actually screen out that specific gene from the embryos that are already made. So this is something that is an advantage if you catch something after the fact, and if someone didn't have screening beforehand, but we found out later that they carry a specific gene. But that happens very rarely these days because we usually know about all that information before the process even starts. I want to ask also, do you recommend sharing an egg donor because it reduces the cost or not, if there is at all a possibility to do such sharing? In the United States, we have some egg donors that make a very large number of eggs, more than any one couple can use. So we have patients who make sometimes 30, 35 eggs, and the majority of which are very healthy and normal. And they may have at the end embryos that number greater than 10. And most couples don't want to have more than 1, 2, or 3 children, so there are many left over. So we, with these very special donors, if someone wants to split them with another couple, we can do that and save the costs on the donor side. אני רק רוצה לציין שברור ששיירינג בין בני זוג זה משהו מאוד מקובל בתהליכים האלה. זאת אומרת, אנחנו לתורמת אחת מחלקים בין שני בני זוג ובעצם יוצרים עוברים שיש להם מטען גנטי משותף, שהוא התורמת ביציות. הבנתי שיירינג עם זוג... הבנתי. אוקיי. נעבור קצת לגבי תהליך ההפריה. אז מה שקורה, קודם כל, האם יש הבדל, נשאל את רוני, לגבי הבדל בין שימוש בביציות מוקפאות או ביציות טריות, האם מבצעים בדיקות גנטיות לעוברים טרום החזרתם, ומה ההבדל בין אם להחזיר ביצית מופרית ביום השלישי או ביום החמישי, לגבי נושא של החזרת עובר אחד או שניים. נתחיל קודם כל ביציות, הפריה של ביצית מוקפאת או ביצית טריה. אין ספק שעדיין במידע שיש לנו ובטכנולוגיה שיש לנו עדיף ביצית שהיא טריה. זאת אומרת, הווה אומר לשאוב אותה וישירות להפרות אותה. לא להקפיא אותה ואחרי זה להפשיר, למרות שאני חייב לשים את זה, לציין כאן, שכל יום שעובר יש לנו יותר מידע, יש לנו הצלחות מצוינות עם הפשרת ביציות והפרייתם רק אחר כך. עד לפני 8 שנים בכלל לא היו עושים את התהליך הזה, זה היה רק תהליך מחקרי. היום אנחנו כבר עושים את זה ומשתמשים בזה. משתמשים בזה בעיקר, אנחנו לומדים את זה בעיקר מהבנות שעוברות לפני טיפולים כימותרפיים או דברים כאלה, שואבים להם ביציות ומקפיאים אותם בכדי שיוכלו להירות או לעבור הפריה מאוחרת יותר. ולכן המידע קיים והוא טוב. יש הצלחות עם זה, אבל עדיין ההצלחות הן הרבה יותר גדולות כאשר הביצית היא טריה, ואומר שואבים ומיד מפרים אותה. לגבי, מה זה היה השני? צריך להסביר קצת את IVF ו-ICSI. בעצם מה עושים בתהליך הזה? שואבים את הביציות שהשאיבה עצמה, אחרי הגירוי של התורמת במקרה שלנו, מגרים את השחלות, השחלות מייצרות זקיקים, שאנחנו מצפים שבכל זקיק תהיה ביצית, מרדימים את האישה, שואבים את הביציות ושמים אותן בצלחות פטרי, את הזרע אחר שהוא עבר שטיפה או עיבוד או השבחה,
שמים באותן צלחות ונותנים לתהליך עצמו לקרות מעצמו. כלומר במבחנה, באינקובטור מיוחד, בודקים את זה אחרי יום, אחרי יומיים, ורואים את הצורה של האם הייתה הפריה ויש חלוקה. יש מצבים שהזרע פחות טוב, או שיש איזושהי בעיה גם במספר תאי הזרע, או בתהליכים שקשה, לפעמים גם לא יודעים, לא מתבצעת הפריה, כלומר הזרע לא חודר לביצית. ואז מה שעושים, כותמים את זנב הזרע, עושים איזשהו שינוי קטן, תופסים אותו עם פיפטה ומחדירים אותו לתוך הביצית ממש. כלומר, רואים את זה בתמונה התחתונה שם, שתופסים ביצית בפיפטה מצד אחד, והמחט מהצד השני מזריקה את הזרע, כלומר את המטען הגנטי הזכרי, לתוך הביצית. ה-XC נקרא גם מיקרו-מניפולציה, בעיקר אני אומר נעשה במצבים של או חוסר הפריה, או בעיקר במספר מצבים שמספר תאי הזרע הוא נמוך ומצומצם. בדרך כלל מחכים לפחות יומיים, רואים חלוקה, יש כל מיני סמנים לטיב העובר, זורק שם פרונוקלי או כל מיני דברים כאלה שמבחינה מעבדתית רואים שהעובר הזה הוא טוב, ואותם עוברים מוחזרים לרחם. האפשרות השנייה זה ליצור דבר שנקרא בלסטוציסט, שאנחנו מגדלים את העובר, מה שרואים כאן, לא לחלוקה של 4 תאים, אלא אתם רואים כבר אפילו מורולה, שאנחנו מגיעים למצבים של 30 ומשהו תאים או 60 ומשהו תאים, ואותם מחזירים. לא בהכרח זה אומר שזה יצליח להתאפס יותר טוב, אבל הרבה פעמים משלבים עם החזרה של עובר בין 4 ימים פלוס החזרה של עובר בין 5 ימים. זה גם שיטה שאנחנו עובדים, ובחלקם מעלים את סיכויי ההצלחה של ההיריון עצמו. הפרקטיקה שרוני תיאר פה זה הפרקטיקה, אני חושב שמדבר בעיקר על מה שקורה בישראל, זאת אומרת מה אנחנו עושים פה בישראל. אני רוצה שנייה לחדד שני דברים. דובר פה על ביציות טריות וביציות קפואות, רק כדי להעביר, יש עוד מונח, וזה עוברים קפואים. זאת אומרת יש בעצם ביצית קפואה זה ביצית שנשאבה ולא הוזרעה, זאת אומרת לא הוחדר לזרע והקפיאו אותה באותה ביצית שאליה רוני יתייחס. עובר קפוא זה עובר כשהביצית נשאבה, החדירו את הזרע, נתנו לעובר לגדול יום, יומיים, 3, 5, לא משנה, ואז הקפיאו את העובר. להבדיל מעובר טרי, זה עובר שאחרי שנשאבה הביצית הוחדר הזרע, נתנו לעובר לגדול, שוב, יומיים, 3, 4, 5 ימים, ואז החזירו את העובר הטרי לרחם של הפונדקאית. אני רוצה לציין שהיום במעבדות הטובות כמעט לא רואים שום הבדל בין עובר קפוא לעובר טרי. אני מדבר עכשיו על עוברים, ובאמת כמו שרוני אמר, הפער בין ביציות קפואות לביציות טריות גם הוא הולך ומצטמצם. נפאל בדרך, הכל קורה, בדרך כלל מזריעים את העובר, זאת אומרת מזריעים את הביצית בזרע, אנחנו בדרך כלל מגדלים ל5 ימים ומחזירים את העוברים. במידה וצריך אנחנו מקפיאים את העוברים. אצלנו בכל מעבדה שאנחנו עובדים אין שום הבדל, לאמיתו של דבר אפילו יש איזה פער לטובת העוברים הקפואים כרגע לעומת אבל זה פחות או יותר אותו דבר. אנחנו עושים גם ביציות מוקפאות, זאת אומרת בדרך כלל כשאין, לא מתוך בחירה, אבל לפעמים הסיטואציה היא כזו שאנחנו עושים גם ביציות מוקפאות, גם שם יש הריונות. אין לי מספיק דאטה כדי להתייחס לסטטיסטיקה ממש, אבל זה נראה טיפה פחות טוב כרגע לפחות בנפאל. אני יודע שבארצות הברית כבר יש מקומות שאומרים שזה ממש אותו דבר. לגבי זרע מוקפא או טרי, בהנחה שאין
אין בעיה בזרע, זה בדרך כלל ממש כמעט חסר משמעות. זאת אומרת, אנחנו לא נבקש ממישהו לטוס לתת זרע טרי, אלא אם כן באמת הבדיקות פה הראו שצריכים לעשות, שיש בעיה בזרע, או שצריכים לעשות איזושהי שאיבת זרע, מה שנקרא טסה, ישירות מהשח, או כל מיני דברים מהסוג הזה. אבל בהנחה שהכל תקין, או שלא בכך תקין, שיש זרע, מספיק זרע טוב, זרע קפוא הוא בהחלט good enough. אנחנו בנפאל עושים, הוא דיבר פה על המיקרו-מניפולציה, לעומת ה-IVF, ב-IVF כמו שהוא אמר נותנים לזרע להיכנס באופן טבעי, ובמיקרו-מניפולציה עושים את הזרע להיכנס. הבעיה ב-IVF זה שיכול להיות מצב כמו שרוני תיאר, שלא ייכנס זרע, או שלפעמים חודר יותר מזרעון אחד, יש כל מיני 2PN, 3PN, 1PN, כל מיני אינדיקציות להפריות כאלה תקינות פחות או יותר. כאשר אתה אונס זרע אחד, אז אתה מונע את האפשרות שלמשל יחדרו שני זרעים, או שלא יוחדר שום זרע. זה לא אומר כמובן שבהכרח תיווצר הפריה, אבל הסיכויים הם יותר גבוהים, הסיכויים להפריה הם למיטב ידיעתי יותר גדולים. יש כל מיני מחקרים, או שהיו פעם מחקרים שדיברו על איזה שהם סיכויים להפרעות קשב, להפרעות למידה, אני לא יודע כמה זה נכון, זה ירד קצת. אנחנו בנפאל עושים ב100% מהמקרים XC, זאת אומרת את המיקרו-מניפולציה הזו. אנחנו מחזירים באופן, אנחנו מגדלים את העוברים ל5 ימים ומחזירים עוברים אחרי 5 ימים. יש מין כזה, יש אסכולות בעולם בין האם נכון לגדל 2 או 3 ימים או 5 ימים. בישראל יש, אני חושב שזה מתחלק, או שיש לא מעט שמחזירים גם ביום שני או שלישי. בארצות הברית בדרך כלל בתהליכי הפונדקאות האלה, ובנפאל ובתאילנד שעבדנו וכולי, עובדים על יום 5. בעצם הטרייד אוף הוא שהסיכוי שלך, יש סיכוי לאבד במרכאות עוברים במהלך הגידול שלהם של 5 ימים. זאת אומרת ביום 3 יכולים לך להיות X עוברים, ביום 5 יהיה X מינוס משהו. זאת אומרת חלק מהעוברים שהיו ביום 3 יכולים להפסיק להתפתח ביום 5. מצד שני, אם המעבדה באמת טובה ואתה סומך על המעבדה, אז הסיכוי הוא שביום 5 יש לך יכולת לבחור את העוברים החזקים יותר. זאת אומרת, יש איזושהי הנחה שהעובר הזה שביום 3 עוד יתפתח והפסיק ביום 4, אם היינו מחזירים אותו ביום 3, הוא כנראה גם ברחם היה מפסיק להתפתח, ויש על זה ויכוח. יש כאלה שאומרים שהרחם זה המקום האידיאלי בעצם, והמעבדה היא המקום פחות אידיאלי, בעוד שיש כאלה שאומרים שהיום המעבדות הן כל כך מתקדמות וכל כך טובות, שדווקא המעבדה מייצרת איזשהו תנאים אידיאליים, בעוד שהרחמים הם לפעמים טיפה שונים, ה-pH הוא לא תמיד בדיוק אותו דבר, והתנאים לא בהכרח זהים. אנחנו בכל מקרה עובדים על עוברים יום 5. לגבי החזרת עובר 1 או 2, כמובן בעיקרון יש הגדלה מסוימת של הסיכוי כשאתה מחזיר 2 עוברים, יש גם הגדלה של הסיכוי לקבל תאומים כשאתה מחזיר 2 עוברים. אני יודע שלחלק גדול מכם תאומים 1 ו1 זה בטח הפנטזיה ה-common fantasy אני חושב, אבל צריך לקחת בחשבון שהיריון של תאומים זה היריון מורכב יותר, מסוכן יותר, הסיכוי ללידות מוקדמות גדל, ויש עוד כאלה וכאלה שיקולים שצריכים לקחת לפני שרצים להחזיר 2 עוברים. אני חושב שאם אתם במקום של מוכנים לרעיון של ללכת על ילד ואחרי 2 עוד ילד,
ולא בהכרח רוצים תאומים עכשיו. נכון דווקא ללכת על עובר אחד, במיוחד שיש שם כל מיני תוכניות שאין לזה אפילו השלכות כספיות, לנגיד חוסר הצלחה עם עובר אחד. זאת אומרת, אם אתם יכולים, זאת אומרת, אצלנו, שוב, בנפאל יש את התוכניות גרנטי, שאם תחזיר עובר וזה לא יצליח ותחזיר עוד עובר, או שתחזיר שני עוברים, לא יהיה, וזה יצליח הפעם הראשונה, לא יהיה הבדל בעלויות. זאת אומרת, התוכניות גרנטי האלה מבטיחות ילד בסוף התהליך. שוב, אני אומר את זה ואני יודע, ואני בעצמי עשיתי אותו דבר. זאת אומרת, אנחנו כשבאנו, הלכנו והחזרנו עובר מכל אחד מאיתנו, והפנטזיה שלנו הייתה שנקבל תאומים אחד ואחד. במקרה שלנו קיבלנו ילדה אחת, שכששמעתי שמדובר על ילד אחד, אז אני זוכר שהייתי שבוע ממש בדיכאון. זאת אומרת, מה שתפס, עשה כאילו איבדתי איזה ילד, ועוד שהבן זוג שלי אמר, לא הבין בכלל מה עובר עליי, למה אני לא שמח עם זה שיש לנו ילד אחד, וכל כך עוד בפנטזיה של התאומים. אז אני מכיר את הפנטזיה הזו, וקשה להתמודד איתה, אבל שוב, אם מנסים לקחת החלטה ריאלית ומחושבת, מה שנכון זה ללכת על one by one. All right, so again, I'm going to go back to the whole US thing. We have seen similar success rates in Mexico that you'll see at some of the top clinics in the US. And that's both ways, whether you're using a US clinic to create your embryos, shipping them down to Mexico and finishing off the transfer in Mexico, or if you're just doing the entire process in Mexico. So we're seeing similar rates. I know that some have referenced the SART website, so you can verify different clinics and their success rates, things like that. I would encourage you to look at those success rates. We've had, again, the physicians have gone down and verified that the techniques that are being used in the US are the ones that are being used in Mexico. All of the screening processes are the ones that are being used in the US and Mexico. So that's why you're seeing a similar success rate across the board. As far as costs go, in Mexico, as far as transfers, and if you're not successful on a first attempt, there are 2 additional transfers included in the price. That's pretty standard with most of the clinics. So basically you're getting 3 shots for the price of 1, in a sense. So what you can expect to probably be paying for is just to prep the surrogate again. But that's the only additional cost that you'll be looking at if you are doing 2 and 3 transfers. With the clinics that we've seen, I haven't seen a couple who has done 3 transfers and hasn't been successful. So as far as success rates, 3 and hopefully you're done. That's what I've seen with the clinics and verified with the clinics in Mexico. And so, that's what you can expect. Well, in the United States now, more and more clinics are fertilizing with ICSI 100% of the time now. And we have done that now for over 10 years. And the reason we do that is because sometimes there are undiagnosed problems with the sperm that you can only diagnose at the time of fertilization, where when you mix the egg with the sperm, you suddenly find out that the sperm can't fertilize the egg by itself. Well, that's a pretty tragic situation when that occurs in the middle of an IVF cycle. So we now fertilize all eggs with intracytoplasmic sperm injection to make sure that we get the sperm inside of the egg. If the sperm is bad, it won't fertilize the egg even if you inject it into the egg. But most of the time that doesn't happen, and most of the time there's successful fertilization. As far as freezing goes, in the United States now, the difference between fresh or frozen eggs is getting very, very small. The freezing techniques in 2015 are quite advanced, and probably anywhere from about 85 to 100% of the eggs survive the freezing process and the thawing process. We're not sure yet now, the very small number that don't survive, they may not be good eggs to begin with. We're not sure yet. Those studies have not been completed. The problem with frozen eggs at the current time is that when you buy frozen eggs to use for a cycle,
you get a smaller number of eggs because of the economics of having frozen eggs on a commercial basis. And the smaller the number of eggs you use, the less likely you are to get a favorable outcome, because with human eggs, not all of the eggs are good. And it turns out only a small percentage of them are, and that's why in fresh cycles we like to have the largest number of eggs that we can, because we know that there's going to be a successive attrition of those eggs as we only have a small handful or smaller percentage of the total eggs that we retrieve that are actually quite good and can turn into a baby. As far as the freezing and thawing of embryos, virtually very, very small difference between them. The pregnancy rates per transfer are the same. In fact, in some instances with frozen cycles, frozen thaw cycles, the outcome is better in a frozen cycle than a fresh cycle. This is for heterosexual couples that go through the process, and the reason for that is because the hormones made as a byproduct of egg development spoil the uterus for implantation in many cases. Also, if you have an embryo that just grows a little bit slower than normal, it misses the implantation window in a fresh cycle. In a fresh cycle, there's only a 48-hour period that the embryo can implant in the uterus. If the uterus is stimulated to start developing a little bit earlier before the embryo is placed into the uterus, then it can't accept the embryo and you can't get a pregnancy. If the embryo is a little bit slower growing, perfectly normal, just starts out growing a little bit more slowly, it will also miss the implantation window in a fresh cycle. In a frozen cycle, we don't have that problem because we can time the two perfectly. So we can time the implantation window to exactly coincide with embryo development so that the chance of implantation is the highest. So in the United States, we, in our clinic and in many others, we do the vast majority, over 85% of all of our cycles are frozen thawed cycles rather than fresh cycles, and that's a trend that's sweeping around the world now. The frozen rates in the United States have been higher than the fresh rates now for approaching 10 years. And these are, you can look on the national statistics. And now what they've done in the United States is they stopped counting the fresh cycles independently. They just count the pregnancy rate every time you put in an embryo, whether it was fresh or frozen. But it's very clear that the frozen is higher. I just want to... As far as day 3 and day 5 are concerned, I think there's a very important biological fact here that hasn't been brought out, and that is the new embryo, after fertilization, doesn't start using the new genetic material from the sperm and the egg until after day 3, after the 8-cell stage. So when you put an embryo in on day 3, you're guessing as to whether or not that embryo is going to continue to develop. If you put it in on day 5, in order for it to have made it to day 5, it has to be using the new genetic material from the newly created nucleus from the combination of the sperm and the egg. So it's much easier to identify those embryos that have viability and that can actually implant. On day 3, it's a guessing game. On day 5, you're much more certain that the embryo is one that has made it to a stage sufficient for implantation. Still in the United States, there are a very large number of places that still put in the embryos on day 3 instead of day 5, but more and more clinics every year are putting them back in on day 5. We've done 100% day 5 transfers for about 16 years now, and we'll never go back to the other way of doing it because it's not as precise. The goal right now is to try to put in one embryo at a time, and the reason for that is because we now know from very large studies that a single baby in a woman at a time is healthier than 2. It's very clear, and the reason for that is that women were really, looks like they were designed, and evolution made it such that
by carrying one baby at a time, you're going to have the healthiest pregnancy for the woman, and you're also going to have the healthiest baby. Now, twins many times do perfectly well as, just like one, except the risk is increased. So more often with twins, there's going to be problems both with the pregnancy and therefore with the baby as well. So it's much safer to put in one at a time. We still put in one or two at the request of the intended parents. And it turns out about half the time we put in one, half the time we put in two. But with pregnancy rates going up so high these days, the more if you put in more than one, you're much more likely to have twins. And the actual rate of twinning, if you put in two, can be anywhere from about 50 to 75%. So we're very, very cautious when we do so. We want to make sure that we have a gestational carrier, a surrogate, that could handle twins if we choose to put in two. Not everyone has a uterus that is sufficient to carry a pregnancy to term with twins, and that has to be one of the things that to be evaluated before the process starts. אז מי עוקב אחר מהלך ההיריון? איזה בדיקות עיקריות נעשות? כי בחוץ לארץ עושים הרבה פחות מאשר הבדיקות שבדרך כלל עושים בארץ במהלך הריון, והאם אפשר להיות נוכחים במהלך הלידה? Well, in the United States, you can make an arrangement with the gestational carrier to be at the delivery, and many intended parents do so. It's something that's personal between you and the gestational carrier. Since in the United States you know the gestational carrier, these are arrangements that you make together before the actual delivery. The pregnancy in the United States is monitored very closely by the same standards that any other pregnancy is monitored. There are serial ultrasounds done to make sure that development of the babies is proceeding normally. There's also the possibility of having a blood test to screen out for the low probability but still possibility of having a chromosomally abnormal baby. And there's now an ability to do so by a blood test in the United States done at about 10.5 weeks gestation, where from the mother's blood they can identify fetal cells and determine whether or not the chromosomes of the baby are normal. The more traditional ways of doing it are chorionic villus sampling, which is done at about 11 weeks gestation, where a very small piece of the placenta is extracted with a small tube that's placed through the woman's cervix up into the pregnancy, and a very small portion of the placenta is removed and examined for chromosomal normality. And then the way that most people are familiar with, and that's amniocentesis, where a small needle is placed at about 16 weeks gestation through the mother's abdomen into the sac under ultrasound guidance, and a small amount of fluid that surrounds the baby, the amniotic fluid, is extracted and then examined for chromosomes of the baby, because the baby's cells are floating in that fluid, and they can be identified after the fluid is extracted. This is actually the one time that Mexico differs a little bit with U.S., so just in time. As far as the birth goes and being there for the birth, in Mexico we've found that C-sections are actually the birth method of choice. So you will know ahead of time when your babies are going to be born, baby or babies. And the hospitals in Mexico, they'll actually let both parents be in. Most surrogates are fine with the intended parents being in the room, especially because there is such open communication. As long as you want it, you are talking to the surrogate throughout the entire process, so you build a relationship and they actually want you to be in the room. So that is kind of
I think, a little bit different as far as C-sections and natural births go. So you know when it's going to happen and you can be there and you can be in the room. And then also I just want to touch briefly that in Mexico, the process as far as getting reports back from every single appointment that your surrogate goes to, we actually see that we get them a lot quicker than you would get in the United States. There's a lot more paperwork involved with getting medical records to you and getting things redacted, things like that. So in Mexico, after a surrogate's appointment, you're going to see a turnaround time of 2 to 3 days before you see that report in an email. So. טוב, בגדול, רק למי שדיברו פה במונחים שאולי לא כולכם מכירים, בורס דיבר על בסדר הפוך, על מי שפיר, על סיסי שיליה ועל בדיקת דם, ממש בדיקת דם שלוקחים דם מהאמא ואפשר לנטר את הגנטיקה העוברית. ידוע, הברנד ניים שלהם בישראל זה מטרניטי 21 או וריפיי, זה בדיקות אחיות, כל הבדיקות האלה קיימות ואפשר לעשות אותם גם בנפאל. האמת שאת ה-Verify ואת המטרניטי, כמו גם בישראל, מה שעושים, לוקחים את הדם מהפונדקאית ואנחנו שולחים אותו לארצות הברית, והבדיקה נעשית במעבדות בארצות הברית. לגבי מעקב ההיריון, מעקב ההיריון נעשה, כמו שאמרתי, במרפאה מסוימת שאנחנו מכירים וסומכים עליה, ויש לנו גם כבר פידבק מהרופאים ישראלים שמקבלים לפה את ה-DVDs ורואים ובודקים אחר כך את האיכות של הבדיקות שנעשות שם. בסך הכל מדובר על מעקב הריון מאוד דומה לישראל, זה מאוד דומה. אני חושב שההבדל המרכזי הוא שבישראל נהוג לעשות 2 סקירות מערכות, מה שנקרא סקירה מוקדמת וסקירה מאוחרת, וביתר העולם, אני גם אומר את זה בשם ארצות הברית, כאילו תקן אותי ברוס אם אני טועה, אבל אני לא יודע, גם במקסיקו עושים סקירה אחת מרכזית, בדרך כלל זה נקרא 20 weeks scan, זה anomaly scan, זה סקירה אחת שעושים בשבוע 20, בסך הכל זה מאוד דומה בכל המקומות שדובר פה. אם זוג רוצה לעשות סקירה נוספת, אפשר כמובן לעשות. טוב, לצערי הזמן שלנו תם. אני אגיד רק כך בנימה אישית, שבכלל תהליך של פונדקאות הוא מסע אישי וייחודי לכל משפחה, תהליך שדורש הרבה סבלנות ואופטימיות, כי יש הרבה עליות וירידות במהלך כל התהליך הזה. מצד אחד יש רצון מוגדר וברור, אבל יש הרבה אי ודאות, ולמרות שאנחנו עושים הרבה מאוד בחירות, יש הרבה דברים שהם בכלל לא בשליטתנו, אבל התוצאה חיובית. אז תודה לכל המשתתפים ולמארגני הכנס.